שעה 6:30, התעוררנו לפיצוצים לא מהעולם הזה. רק שהפעם, 20 דקות אחרי, שמענו ירי מנשק קל, מאוד קרוב. וזה דבר שאנחנו לא מורגלים. אני בינתיים התארגנתי הציוד ובוואטסאפ של הכיתת כוננות. חבר'ה, לפתוח מכשירים, לפתוח מכשירים. יש כבר הרוגים על 232 ואופנועים שנוסעים לכיוון אופקים. פה, על הציר הזה, שם מתחתנו, אנחנו רואים טנדרים עמוסים בציוד, RPG עם המקלע מחובר בלמעלה, מוכן להרוג כל מה שיגיע מולו, כאוס, איום ונורא, ובעיקר ההבנה שאנחנו לבד. שזה אני והוא, צריכים לעצור אותם מלהיכנס פה ולבצע טבח שלם בקיבוץ. התחילו להתקדם דרך החורשה של הפינת חי לכיוון המתנסים, איפה שהם מתחנכים ילדי א' עד ג' וד' עד ו'. שמענו אותם נכנסים, שמענו אותם שוברים את הדלת. ידענו שהדבר הראשון שהם רואים ממול זה הסוכות המיניאטוריות וכל העבודות יצירה של הילדים, כולל של הילדים שלנו. וידענו שהם הולכים לעבור פה חדר-חדר. לא למצוא ילדים, לא למצוא שום איש. אבל כן להרוס את כל הדברים שהם ילדות של אנשים בקיבוץ. משך משהו כמו שעתיים היינו מול החוליה הזו. ירינו עליהם תוך כדי מהבחוץ, כדי שיפחדו ביציאה ושיזכרו שיש כוחות מסביבם שהם לא מצליחים לראות. עכשיו, אנחנו ב9:17 ואורן משמיע את ההודעה הזו. אילן, אנחנו עם החוליית משטרה פה. בכניסה לקיבוץ מאחורה. עכשיו יש רכב קרקל של המשטרה שרץ על הציר הזה. ברגע ששמענו שהוא אומר את זה, אנחנו הרשינו לעצמנו באותו רגע לעזוב את השכונה, רצנו לשכונה אחרת, ובדיוק כשהרכב קרקל ניהל אש מול המחבלים באיזה מקום שבו יש ירידה לתוך חנייה, אנחנו עלינו על הקצח של החנייה, הגענו נסתרים וירינו על המחבלים מאחורה. עכשיו, תוך כדי אנחנו מתחילים לראות שריפות. שריפות גדולות בתוך הקיבוץ. וברור לנו שמשהו רע קורה. אז רצנו לבית שבקצה בקצה. ובממד הזה הייתה משפחה, ממד כבר הדלת התחילה להינמס. הם נחנקו בכוחות האחרונים שלהם. הם הצליחו להרים את הילדה שהיא על כיסא גלגלים. אנחנו אחזנו אותה, אנחנו והשוטרים. גם האבא והאימא יצאו בכוחות עילאיים. הגענו אחרי המשפחה הראשונה שהוצאנו. הגענו לפה, דפקנו להם על הדלת, אמרנו להם שהם יכולים לצאת, וכשהאימא יצאה, ורציתי לספר לה שהחיות בפינת חי בסדר, כי אני יודע שזה מאוד חשוב לה. אז היא שאלה אם אנחנו יודעים מה עם אסף, הבן שלה שהיה מנותק קשר. והייתה לי הרגשה מאוד רעה לגבי העניין הזה. הוא לא היה איתם. אצלנו הצעירים בגיל 18 מקבלים חדרים לבד. אז בגלל זה כל מה שקרה קרה בשכונת הצעירים. ומכיוון שזו השכונה הכי קרובה לשער הראשי, שממנו באו הכי הרבה מחבלים והכי מצוידים, הם תכננו לכבוש את רעים ולשהות פה. הם תכננו להיכנס לפה, לבתים, לכבוש אותם. והקרבות היו אחרי זה, בעיקר עם הצבא שהגיע אחרי שהראל הרב שהצליח לעמוד על המדרכה הזו ולגרום לזה שהמחבלים לא יגיעו לקיבוץ. הוא עצר אותם בשכונה הזו.
זה היה השלב שבו פחות או יותר נגמר התפקיד שלי בתור מגן היישוב, ויותר הזה שמחביר את הצבא לאיזו שכונה ללכת. הלכנו לאסוף עוד חבר כיתת כוננות. בדרך כשיצאנו, אז נפתח איזה חלון של ממד, ויצא מישהו שלא גר באותו בית, ושאל אותו מה אתה עושה, והוא הסביר לנו שהאבא של שני הילדים שהיו בממד, שהוא נמצא שם עם שני ילדים, שהאבא והחברה נרצחו. והורה לנו שהם כתבו על הקיר, אנחנו לא רוצחים ילדים. ואני עומד ואני מסתכל, וליד יש את השער הקטן של הילדים, עם המון המון כדורים, והארסל של האבא. והיה ברור לי שבמקומות אחרים הדברים יהיו הרבה יותר קרועים, שלא לכולם היה את השתי דקות להתארגן, כמו שהיה לנו, וכל מיני קבלת החלטות שאנשים מאוד גיבורים שהיו פה בחוץ קיבלו. וזו הבנה שאנחנו, ההגנה, קו ההגנה האחרון של אנשים שבחרו לחיות פה, שבחרו לטעת פה את העץ, שבחרו להצטרף לתרבות היפה שיש במקום הזה, שאנחנו חייבים לעשות את הכי טוב שלנו כדי לשמור על זה.